כן, אני רק עמית יציג את עצמו, שלום עמית. שלום וברכה, אני עמית ליאון, שליח אני ואשתי שליחים בריו דה ז'נרו. כמו שאמרתם ככה, שאמרנו, המצב שם לא פשוט. גורר בחריש, וזהו כרגע נראה לי. טוב, ברוך הבא, ישר כוח, ובנצי, תציג את... אם יש לך מצלמה זה יהיה נחמד. יו, שלום לך. שלום. אני בנצי, אנחנו שליחים בפאולו, ברזיל, ועכשיו נמצאים כרגע בירושלים בגבעת מרדכי. עד יעבור זה. וואלה. ברוכים הנמצאים. טוב, אז אני... שלום לכולם, אני משתיק את כולם ברשותכם. אבל השארתי לכם אופציה שלדבר. היו פה דיונים, קודם כל תודה לאפרת על התיאום, ותודה לרועי על הכל, לא צריך לפרט. והיו קצת התייעצויות מאחורי הקלעים, האם לתת פה שיחת רוח או שיעור. ולמרבה הפלא הבקשה הייתה לכלול גם שיעור, כי אולי זה יכלול נקודות שאפשר לקחת אותם לכל מיני דברים שאתם תעשו, בין אם זה יהיה בזום ובין אם זה יהיה פיזית, לקראת ליל שבועות הבא עלינו בעזרת השם לטובה. אז אני רוצה להתמקד קצת במגילת רות מהסיבה הפשוטה שהיא כל כולה קשורה וממתינה ומתאימה לתוכן של הימים האלה ולעיסוק הנפלא שלכם. אז יש הרבה בחזל, אני אתחיל בפרופר, אבל אני אקדים אולי ואני אומר לפני שניכנס למדרש שהעולם עובר מהפכה. אני חושב שאני לא מחדש כאן שום דבר. התיאור שכרגע שמענו מברזיל הוא דוגמה אחת לשינויים מטורפים שקורים בעולם כולו, ואין ספק שבצד השני של הסיפור הזה אנחנו נראה אחרים. נראה אחרים במישור הלאומי, נראה אחרים במישור הישראלי, נראה אחרים במישור הציוני דתי, ודי התנועתי, תנועת בני עקיבא העולמית שיקרה כל כך לכולנו. ואני אומר את זה בביטחון, כי כל פעם שהיה בעולם אירוע בסדר גודל כזה, בפעם האחרונה שהיה אירוע בסדר גודל כזה הייתה מלחמת העולם השנייה, העולם השתנה בצורה משמעותית, כי אנשים הסיקו כל מיני מסקנות, והלכו לכל מיני כיוונים, וזה קרה גם אחרי מגפות. המגפה הכי טריעה בסדר גודל כזה, זו המגפה או השפעת הספרדית, לפני כמעט 100 שנים, או בעצם בול 100 שנים, 98 שנה ליתר דיוק, והעולם פשוט השתנה. התפיסות, התרבויות, השאיפות, ההתנהלויות, ואנחנו נמצאים בפרק היסטורי שגם הנכדים שלכם ילמדו עליו בספרי היסטוריה ויבואו אליכם ויגידו, סבא, סבתא, אתם חייתם בתקופת המגפה הגדולה? איך היה? והאם זה נכון שכתוצאה מזה קרה X? עכשיו, הבעיה הקטנה היא שאני לא יודע מה זה ה-X הזה שיקרה, למרות שמי שזה מעניין אותו, אני מתעסק בזה הרבה, זה גם מעניין אותי וגם קצת קשור לעיסוקיי, זה פשוט מרתק. החל משאלות נקודתיות, היה די ברור עד לפני חודשיים שאת הבחירות בנובמבר בארצות הברית טראמפ לוקח בהליכה, ועכשיו זה כבר לא בטוח, וייתכן שבגלל הקורונה ג'ו ביידן ייקח, אמנם ג'ו זה קיצור של יוסף, אבל הבחור היה סגן של אובמה, הוא לא בדיוק במקום של טראמפ מבחינת היחס לישראל, היחס לאירופה, היחס לאיראן, היחס לאיראק, וזה ישנה את כל העולם, אם הוא יזכה בגלל הבחירות, מערכת היחסים. אני רק נוגע בנקודות לדוגמה, ייתכן מאוד שאמריקה תעבור לאיזושהי שקיעה, וסין עולה, תעלה, וזה ישנה את כל התפיסה העולמית, שלא לדבר על היחס בין גלובליזציה לבין לאומיות למשל, כי היינו כבר בכפר גלובלי, כולם טסים, כולם נוסעים, כולם מדברים אחד עם השני, ופתאום כל מדינה לעצמה, כולל האיחוד האירופאי, שבעצם נמחק, כל מדינה סגרה את גבולותיה מול בני הזוג בתוך האיחוד האירופאי, זה לא יאומן היה עד לפני חודשיים. כל מה שמקימו את האיחוד האירופאי היה כדי לעזור אחד לשני, ואם אני אדלג, אני יכול להמשיך לנתח את הזירה העולמית, או אופציות של שינויים, הזירה הישראלית בוודאי עוברת פה טלטלה לכל מיני כיוונים.
המעמד של הציבור החרדי, פנים לכאן, יש פנים לכאן, אני יכול לנתח את הציבור החרדי עצמו, הכניסה של האינטרנט בחודשיים האחרונים שם זה מספרים מטורפים, איך הם יראו, והקטנה של התרומות, אז הם יצאו כולם, הרבים יצאו לעבודה, אז איך זה ישנה, ועוד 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 ועוד, ובוודאי שדה החינוך, שאני אישית יותר פעיל היום בחינוך הפורמלי, הוא יראה אחרת לגמרי, ואני לא מדבר על זה שיעשו יותר שיעורים אונליין, זה פינאץ, זה רכיב קטן, ועוד לא דיברנו על המשבר הכלכלי, שהוא רק בראשיתו, אתמול חברת ההשכרה הרץ, שהיא בת יותר ממאה, הודיעה על פשיטת רגל, כי הרי מי עוסק בהשכרת מכוניות, או בסחירת מכוניות, או אנשי העסקים שטסים, או תיירים שנוסעים, והכל נעצר, והחברה סוגרת את הבסטה, ורשימת החברות הגדולות שסוגרות את הבסטה, עכשיו, זו ההשלכה ישירה על כל אחד מאיתנו, כי אם יש פחות 40 אלף איש שעובדים בארץ, ופחות איקס וכולי וכולי, אז כל אחד קונה פחות, נוסע פחות, זה יוצר מיתון עולמי. בתוך כל הבנגן הזה, בפנינו שתי שאלות. השאלה הראשונה, במה תשתנה ואיך תיראה תנועת בני עקיבא העולמית, היקרה כל כך לכולנו? אני מרשה לעצמי להגיד בזכות ולא רק מחמת. כלומר, יש אולי דברים טובים שאפשר לחלץ מזה. ושוב, אני הרבה מעבר לשאלות של כן זום, לא זום, איך המשפחה שלי תשתנה, איך אני אשתנה. ואני אעיר עוד הערה אחת לפני שאני אצלול טיפה לתוך מגילת רות. במובנים מסוימים, חרף המספרים הקשים מברזיל, ברוב המדינות ובמדינת ישראל בוודאי, אנחנו באירוע מטורף של אהבת ישראל. כי הסיכוי שמישהו מהיושבים פה, כולל אפילו אותי, שהוא יחלה בצורה שמסכנת את חייו, הסיכוי הוא קלוש מאוד. ואנחנו השבטנו את הכלכלה, פשוט מוטטנו אותה בעזרת השם זמנית, אבל סגרנו את המדינה, אין טיסות נכנסות ויוצאות, למעט משהו קיצוני, כאילו חריג, כבר חודשיים. הכל כי אוהבים את סבא וסבתא. זה הסיבה. כי מבינים שהפגיעה בעד גילי 40 הוא 0.0 משהו, והפגיעה מגילי 70 ומשהו הוא כבר 10%. כלומר, הנפטרים מאלה שחולים. ואנחנו פשוט אוהבים את סבא וסבתא. והנכונות של מדינה שלמה להגיע למצב שמ-4% אבטלה היא קופצת תוך שבועיים ל-25% אבטלה, זה בעיניי אירוע מדהים כשמבינים שזה לא איזה משבר כלכלי, the Great Depression, שהקריסה הגדולה של הבורסות בעולם ב-29, לפני כמעט 100 שנה, או הסייבר, הקריסה של הסייבר ב-2000, או הסאב-טיים ב-2008, שזה משהו במנגנון נדפק, אף אחד לא רצה את זה, פה מבחירה, הכלכלה הייתה נהדרת, ומבחירה סגרנו את הכלכלה, כי אנחנו אוהבים את סבא וסבתא, נקודה, את המייסדים, את המקימים, את הקשישים, איך שתרצו לקרוא לזה, ואני חושב שיש פה הצבעה חיובית בשבח ערכים, בשבח אידיאלים, בשבח אמונות, וזה אולי קצת נותן כוח להתמודד עם הטירוף מערכות המוחלט, שהעולם לא ידע כמותו כבר 100 שנה. וכשאנשים שואלים אותי מה יהיה, לא כל כך ברור, הסיכויים לפי כמעט כל המומחים, הסיכויים לגל שני הם מאוד גבוהים, פשוט הם לומדים מעבר, היה גל שני בשפעת הספרדית, היה גל וכולי וכולי, עם בו החורף, עם בו העולם המערבי, כל מיני אופציות מתי ואיך, אבל מערכת החינוך הישראלית, זה אני ודאי יכול להגיד לכם, הנחת העבודה שלה, אנחנו הרי כרגע בחודש מאי, עוד חודש יוצאים לחופש הגדול, הנחת העבודה שלה שבשנה הבאה באיזשהו שלב לא ילמדו כרגיל, אלא יהיה סגר בבתים. זה הנחת העבודה, כמובן הם ישמחו, ואני אשמח להיות מופתעים לטובה. אבל כשאתה מדבר עם אנשים מכל מיני זירות, משרד הבריאות, משרד הכלכלה, תכתבו בגוגל באנגלית, second surge או second wave או משהו כזה, תראו כמה מדענים מנביעים דבר כזה, וזה מצריך מאיתנו להיות רצי מרתון. זה לא איזה ספרינט קצר כזה, טוב נחזיק מעמד עוד שבועיים והעסק ייגמר, אלא זה פשוט להיות רצי מרתון, שנאמנים למטרות שלשמן יצאנו לשליחות, למטרות שלשמן קיבלנו על עצמנו את הזכות הזאת ללבוש חולצה של תנועת בני עקיבא העולמית, תנועת בני עקיבא,
המטרות לא השתנו במילימטר. לחנך לאהבת העם, לחנך לאחריות כלפי העם, אחריות כלפי המדינה, לחנך לעלייה. פה מותר להגיד את ה-A-word, לדעתי מותר גם בחול, רק בחוכמה. זה לא השתנה במילימטר. השתנתה מאוד הדרך. כן, עברנו לזום, עברנו לכל מיני מסגרות וכולי וכולי וכולי, אבל המציאות, הערכים, היעדים, אנחנו כרגע, קשה לנו, אבל קשה לנו בגלל שקיבלנו על עצמנו את החי אנוכי מחפש. והיסוד הזה והעיקרון הזה צריך גם הוא לתת לנו כוח. לתת לנו הבנה שאנשים לא יודעים מה יהיה ואיך יהיה ויהיה גל שני ולא יהיה גל שני. ודבר אחד אני יודע שיהיה. ביום שישי יהיה שבועות. ונסיים את ספירת העומר. ונקבל תורה מחדש. ובכל שנה הקדוש ברוך הוא נותן תורה, זה חג מתן תורה. רק נותרה שאלה קטנה, האם אנחנו מקבלים תורה? איך מקבלים תורה? מה עושים עם התורה? זה לא חג קבלת תורה. כי זה לא תלוי בקדוש ברוך הוא, זה תלוי בכל אחד, זה תלוי בקהילה, תלוי בסניף, תלוי בחניכים, תלוי במסר החינוכי שאנחנו נמשיך להעביר, מבלי שאנחנו נתעייף, למרות שאנחנו כבר חודשיים לתוך הסיפור הזה, יש מקומות שזה הרבה יותר קשה, יש מקומות שזה כרגע נראה יותר קל, הלוואי וזה יימשך ככה. ובבוקרו של יום, אפרת, את מטפלת בחדר המתנה שמה, בבוקרו של יום, אחרי לילה שלם של ניסיון ללמוד וקצת ניקורים, יקרא מגילת רות, וחזל דנו הרבה מאוד בשאלה, למה בחרו את מגילת רות דווקא לחג השבועות? יש מגילות שמאוד קל להבין את העיתוי של קריאתן, מגילת אסתר בפורים זה ברור, מגילת איכה בתשעה באב זה ברור, אבל מה למגילת רות? אבל אני לא רוצה לעסוק בשאלה של מה למגילת רות וחג השבועות, אלא לעסוק בשאלה שמה למגילת רות ולתנך. כלומר, איזה סיפור יש פה, איזה מסר יש פה, אין פה מצוות מיוחדות, יש פה איזה סיפור כזה, סיפור לילדים, הלכו, חזרו, באו, אלמנה, בסוף התחתנה, הכל סבבה, איזה מסר אני אמור לקחת? מה אני אמור כשאני גומר לקרוא את מגילת רות להגיד, וואלה, לקחתי לעצמי. לכאורה אין בזה כלום, ואת השאלה הזאת כמובן לא אני המצאתי, אלא חזל שאלו, ובבקשה, עכשיו נזיז את זה. מי שהתמונות שכולנו מסתירות לו, אז פשוט בפינה העליונה, השמאלית, של כל התמונות, אם אתם על 9 נקודות כאלה, אז אתם רואים את כל הפרצופים וזה מסתיר. אבל אם אתם על השמאלי ביותר, על הפס, אתם רואים רק את השם של הדובר, ואחד מימינו על המלבן רק את התמונה שלו, וכמובן אפשר גם לגרור את זה הצידה. אמר רבי זירא, בואו ננסה, רק אני לא רואה, כי האדמית הזה מסתיר לי כל הזמן את כולם. אמר רבי זירא, מגילה זו אין בה לא טומאה ולא טהרה, ולא איסור ולא היתר, ולמה נכתבה? כלומר, השאלה היא לא על ההתאמה לחג השבועות, אלא מה הסיפור פה, מה יש פה? ואני שואל את זה על רקע ההבנה, או על רקע העובדה שכולנו זוכרים, שמגילה רגילה או סיפור רגיל, בנוי מאיזשהו מבנה מרובע מוכר, יש חטא, וכתוצאה מזה נאנשים, כי זה הלקח היהודי הראשון, ואז העם מתפכח ויש תשובה, וכתוצאה מזה יש תשועה. והדבר הזה בולט בראש ובראשונה בספר שופטים, שמי שחיבר את שופטים ומי שחיבר את רות, זה אותו בן אדם, זה הנביא שמואל. ואז אתה אומר, אז איפה זה במגילת רות? ואם אני אצא בהנחה שזה קיים במגילת רות, ואני אנסה לקרוא את מגילת רות ולחפש את החטא ואת העונש ואת התיקון, אז אני מגיע לחמשת הפסוקים הראשונים. והיא בימי שפוט השופטים, והיא רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור, הנה. זה שיש רעב בארץ זה לא חטא, אבל ילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, זה ירידה מהארץ. והנה פה כבר החטא, הוא ואשתו ושני בניו, משפחה שלמה בוחרת בירידה. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב. עכשיו תבינו, הם גרים בבית לחם יהודה, כלומר איפה שקבר רחל.
כשאתה מרים את הראש ומסתכל מזרחה, אתה רואה את הרי מואב מולך. ואם אצלך יש כרגע בצורת ורעב, ושם אין, אז אצלך הכל צהוב ושם הכל ירוק. זה ממש קורץ. אבל, וימות אלי מלך, הנה העונש מגיע, איש נעמי ותישאר היא ושני בניה, וייסו להם נשים מואביות. זאת אומרת, במקום להסיק מסקנה מהמוות הזאת, במקום להסיק מסקנה שרגע אולי הקדוש ברוך הוא לא מרוצה ממה שקורה, בעיניי זה מי שרואה אור צהוב ברמזור ונותן גז. הם עוד יותר, הם מתחתנים עם נשים מואביות, שם האחת עורפה ושם השנית רות, וישבו שם כ-10 שנים. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה, ואז מגיע הפסוק הבא. ותקום היא וחלותיה, ותשוב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב. אם אני קורא את הספר הזה, בחלוקה של חטא ועונש, לעומת תיקון ותשועה, אז הנה החטא והעונש. כל כולו מקופל בחמישה פסוקים, והוותקום הזה הוא לא רק עניין טכני שארזו מזוודות כדי לחזור לארץ, אלא זה בחירה בעלייה, בחיים של עלייה, כי אצלנו כשמדברים על עלייה, אף פעם זה לא מתחיל ולא נגמר בעלייה למטוס, בעזרת השם שיהיו מטוסים, שיטוסו, הם נמצאים אבל חונים. אלא ותקום מבטא בחירה בסגנון חיים, שאין ספק שאחד ההיילייט שלו, אחד מהשיאים שלו, זה עלייה לארץ, אבל קודם כל, גם כשאנחנו עדיין בחול, אנחנו מבקשים לעלות, להיות יותר מחוברים לקהילה, יותר תורמים לסניף, יותר פעילים בעשייה החינוכית היהודית, יותר קשורים לישראל, וגם בצד השני של המטוס, כשיורדים ומגיעים הארצה, לא הסתיים הסיפור, כי אם הסתיים הסיפור, אז למה יש בני עקיבא בישראל? לא צריך, הם כבר עשו עלייה, או נולדו שמה. עם כל מטרתה של בני עקיבא העולמית, זה עלייה, אז כל מי שבארץ, די, נגמר הסיפור, שילך לבית קפה. טוב, הבית קפה סגור, אבל הבנתם את הרעיון. זה ברור שאנחנו מדברים על חיים של עלייה, וברור שבעינינו, ככה שאף אחד לא שומע, זה צריך להתקיים בארץ ישראל, אבל ארץ ישראל זה רק הנקודת מוצא. עכשיו בוא נראה מה בונים פה ביחד, יורדים מהמטוס, ממשיכים לעבוד. כל אחד, בהתאם לאילוציו, בהתאם ליכולתו, וכולי וכולי. זה המסר החינוכי, שלא נתבלבל, גם אם אי אפשר להגיד את זה דוח בפנים. ובדרך כלל טקט זה לא משהו שמזיק, אבל צריך לדעת במה אנחנו מאמינים. מאמינים שהעם ישראל צריך לחזור הביתה, ושעדיין רוב העם היהודי עדיין לא הגיע לארץ. אבל לפי החלוקה הזו, ואני חוזר חזרה לפסוקים שלנו, אז חמישה פסוקים עסוקים בחטא ובעונש, והתקום הזה, זה מזכיר לי להבדיל, שלא נדע שמישהו יושב שבעה, לפי רוב מנהגי העדות, כשמישהו מגיע ליום האחרון של השבעה, מישהו שהוא לא מהעדה שיושבים שבעה, בא להתפלל איתם שחרית בבוקר השביעי, ואחרי התפילה ועוד כמה דקות הוא אומר להם, קומו, מספיק, ככה, במנהג. גם אשכנז, גם עוד מנהגים, וברור שהקריאה הזו שמופיעה במנהגי ישראל, שאומרים להם, ואז הם קמים ועולים לקבר וחוזרים וכולי, הקריאה הזו איננה קריאה טכנית. תקומו, כלומר, הגב שלכם כואב. אלא תקומו, תנסו עם כל הכאב הזה להמשיך ללכת. ואם אני מחלק ככה את הספר, אז החטא והעונש פה ופה מתוארים בחמישה פסוקים, והתשובה והתשועה ב-80, פשוט זה כל שאר הפסוקים של הספר חישבתי. ואם אפרת אתה לחדר המתנה שמה, ואם אני מסתכל על השנים, ואני מזכיר לכם את, והיו שם 10 שנים, זה עוד יותר מדהים, כי 5 הפסוקים מתארים תקופה של 10 שנים, ואילו 80 הפסוקים, כל הספר, למעט 5 הפסוקים, וכולה 3 חודשים, מקציר סעורים לקציר חיטים, מפסח לשבועות, ללמדנו שסיפורי התורה או סיפורי התנך במקרה הזה, לא באים ללמד אותנו היסטוריה, כל עשור יש לו כך, אלא באים ללמד אותנו משהו אחר לגמרי, ובזה אני רוצה טיפה להתעמק. בניסיון להבין למה הם מתו, מה הייתה בדיוק הבעיה. אז אומרים חז"ל, תנו רבנן, אין יוצאים מארץ לחול, אלא אם כן עמדו שעתיים בסלע, כלומר, יש כזו בצורת שהמחירים נהיים מטורפים. וכן היה רשב"י אומר, אלימלך, מחלון וחיליון גדולי הדור היו, פרנסי הדור היו, מפני מה נענשו? מפני שיצאו מארץ לחוץ לארץ. אבל אני לא מבין, הייתה בצורת, היה רעב, אז מה אתה רוצה שהם יעשו? מה הבעיה? יש עוד אנשים שירדו מהארץ
כשהתנאים פה היו בלתי אפשריים, אני מדבר על אבותינו, מדבר על אברהם, מדבר על יעקב, ואני חושב שכדי להבין את זה, צריך לדייק בפסוק. כי בפסוק כתוב, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, לכאורה זה מובן, הוא בבית לחם יהודה, הנוף נראה כמו התמונה ששמתי לכם, והוא רואה מולו, כן, את שדה מואב, הכל ירוק. גם אברהם עשה כן, עומקים למצרים, גם יעקב למצרים, אבל כשאתה משווה את הפסוקים, אז אצל אברהם כתוב, ויהי רעב בארץ ויד אברהם, ואצל יעקב הרעב, סליחה, דילגתי על הכי חשוב כמובן, כי כבד הרעב בארץ, ואותו דבר אצל יעקב הרעב כבד בארץ, כבד, כבד, ואילו כאן היא רעב. כלומר, היה קצת קושי, חברים, גם כשקצת קשה בארץ ישראל, זה שלנו, זה הבית שלנו, זה העתיד שלנו, וביחד נתמודד עם הקשיים. זה בעצם מה שעולה כאן, והעובדה וההוכחה שהרעב לא היה כזה קשה, זה כשהם שבו, היה כפר. הייתה משפחה, משפחה שלהם, בועז והגואל וכו' וכו'. זה לא היה משהו שהורג אנשים. אבל אם זה ככה, אז למה הוא ירד? למה הוא לא רצה להישאר? אמר רבי יהושע בן קורחה, היה רבי יהושע בן קורחה דורש, ושם האיש אלי מלך. אומר רבי יהושע בן קורחה, זה לא השם שלו בברית מילה, זה הכינוי. למה קראו לו אלי מלך? שהיה אומר, אליי תבוא המלכות, כלומר, בן אדם חשוב. אבל איך זה מסביר את הירידה או את הבחירה לרדת? אומר המדרש, אלי מלך מגדולי הדור, מפרנסי הדור היה. וכיוון שבאו שני רעבון, אמר, עכשיו יהיו כל ישראל מסובין בקופתן על פתחי. יש לי כסף, יש לי אוכל, מה, אני אתחיל לחלק צדקה? זה בא בקופתו, וזה בא בחפיפתו, לא רוצה. מה עשה? עמד וברח מפניהם, לא מפני הרב, היה לו מה לאכול. רק הבן אדם בחר בחיים של אנוכיות, בחיים של דאגה לעצמו, בחיים של התנקרות לאחיו ובני עמו, ולכן הוא נטש והוא הלך. עכשיו, למה הוא הלך למואב? המקום ירוק, המקום עם שפע, והיסוד הזה בא לידי ביטוי גם ברשי, כמובן בעקבות המדרש, וילך איש, עשיר גדול היה, הוא פרנס הדור, ויצא מארץ ישראל לחוץ לארץ מפני צרות העין, שהייתה עינו צרה בעניים הבאים לדוחו. העננים הללו, שמגיעים מהים, בשנת בצורת יש תיאור מדהים בחז"ל, אומרת הגמרא, מסכת תענית, מתארת את רבי חייא בר לוליאני, שהוא היה מבין את שפת העננים, שמעינו להנח ענני, הוא שמע את אותם עננים מדברים, דקאמרי שהעננים מדברים אחד עם השני, ניתו ונית, ונעבור מעל ארץ ישראל, לא נוריד פה טיפה מסכנה אחת, ונית ומיה בהמון המואב, נפיל את המים שלנו, כלומר נביא את המים מהים, עננים מעל הארץ, נעבור מעל ארץ ישראל בבצורת, כי מגיע לה, ונטיל את המים שלנו על מואב, ולכן מואב ירוקה. אז לכאורה יש פה סיבה כלכלית, שם יש שפע, פה יש רעב, אני הולך לשם, אבל כבר ראינו שלפי המדרשים זה יותר עמוק, שהוא היה יכול להסתדר פה, ובדיוק בפסוקים הרעב לא כזה מטורף, הוא פשוט בוחר בשפע ולא במשמעות. לא בתוכן. הוא בוחר לגור בין עמי ניחר, ומבטר על המגורים ממחב כי קצת יותר קשה. ואז עולה השאלה למה דווקא מואב, אז אפשר לומר, כמו שאמרנו עד עכשיו, מואב כי שם ירוק. אבל חז"ל לוקחים את זה למקום הרבה יותר עמוק. וזה מצריך מאיתנו לשאול את עצמנו מי זה מואב. אומרים חז"ל, בואו נזכור, מואב הוא עצמו היה בעצם הנכד של לוט, שנולד מגילוי עריות. מקשר בין האב לבין ביתו, נולד מואב הנכד, שאימא שלו היא הבת של אבא שלו, בסדר? והשם זה שם משוקץ, ותקרא שמו מואב, הוא אבי, למה? כי מאב הוא נולד. זאת אומרת שמואב זה בעצם זרע של לוט. ואז צריך ללכת שלב אחד אחורה ולשאול, ומי זה לוט? כי לוט הוא בהתחלה מדהים, הולך עם אברהם, כן, הם מסתובב איתו, עובר איתו את הקשיים, אבל בשלב מסוים נפרדות דרכיהם על רקע הגזל. רואה לוט מול רואה זה, ורואה לוט, מה הבעיה? זה שלו, אז מה, אני לוקח? ולוט בוחר, והוא בוחר ללכת לגור בין אנשים רעים וחטאים. הוא בוחר בתרבות של קמצנות, בתרבות של אנוכיות, בתרבות שבה החוק אומר
שאסור לתת צדקה, הוא מצטרף לסדום, והוא מצטרף אליהם לא רק טכנית, הוא מצטרף אליהם גם מהותית, וההוכחה זה בבריחה מסדום, לא כתוב ויזכור אלוהים את לוט, וישלח את לוט מתוך ההפכה, אלא ויזכור אלוקים את אברהם, כי אין מה לזכור את לוט, כי הוא דומה מדי, אבל בזכות אברהם מצילים גם את לוט. כלומר, היה משהו בו כבר מהסדומיות הזו, מהדאגה רק לעצמי, במקום להסתכל על עמי, ועל טובת עמי. והדבר הזה, הוא עבר בגנים, אם תרצו, גם לבנו, בנו, שהוא גם נכדו. על דבר אשר לא קידמו אתכם, זה נאמר על המון, אבל גם למואב, בלחם ובמים. גם כשעם ישראל מגיע, כעבור, תעשו חשבון כמה מאות שנים עברו מאז אברהם אבינו, לא רוצים לתת לכם לחם, אנחנו מוכנים לשלם על זה, לא רוצים לתת לכם, ומי זה המואב, מי זה העם הזה? או מה המסקנה של הקמצנות? לא יבוא המוני או מואבי בקהל השם, גם דור הסירי, זאת אומרת, זה משהו בגנים. מואב הם הסמל שמי שדואג רק לעצמו. מואב הם הסמל שמי שמתנקר לעמו. והוא ינק את זה מילות שהיה כזה. וזה נמשך אצלו בכל הדורות. וכשאלימלך בוחר להצטרף למואב, הוא בוחר להצטרף לעם שכזה. ולהתנקר. ולהתנתק. מעם ישראל. וזה בדיוק ההפך מעם ישראל, שמסימניו זה להיות רחמנים, מסימניו זה להיות גומלי חסדים. ואם אני אעשה את זה באיזושהי טבלת סיכום, אז תראו כמה הפסוקים מדברים אלו הם אלו. כמה מואב, אני מתחיל מלוט, ומהקרע בין רואה לוט לרואה אברהם, ויפרדו איש מעל אחיו, נתק מעם ישראל, פרידה, והנה אותו שורש, כי המוות יפריד ביני ובינך, כי בחיים אנחנו לא ניפרד. כן, תראו איך רות היא פשוט ההנגדה של לוט, למרות שזה מבחינה ביולוגית האבא רבא שלה, כן? הרואים ולוט אומרים, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו, ואלוהי אומרת, עמך עמי ולוקייך אלוקיי, פשוט הפוך. הרואים של לוט נגועים בגזל, ואילו אצלם מסופר במדרש שכל הנשים האחרות שליקטו, מלקטות בין האומרים, וזו מלקטת רק מן ההפקר, מקפידה על זה. ותהרנה שתי בנות לוט מאביהן, לא צריך להוסיף, לעומת ויתן השם להיריון, כמה זה מודגש הפן של הקדושה, ואחרון חביב, השם, ותלד הבחירה בן, ותקרא שמו מואב, מאב, היא גאה בזה, לעומת ותקראנה לו השכנות שם, תקראנה שמו עובד, זה עובד השם, תראו את ההבדל. והדבר הזה, עוזר לנו לראות את גדלותה. שהרי נעמי אומרת לרות ולאורפה לחזור, ושתיהן מתווכחות, והיא אומרת עוד פעם לחזור, ובסוף אורפה הולכת, חוזרת. ואיפה העונש שלה? אין לה עונש כי היא צודקת. כי אין שום היגיון בעולם. אם כבר מי שעושה מעשה לא נתפס, זה רות. ותסלחו לי על ההקבלה המאוד חריפה, אבל ההקבלה היחידה שעולה לי, תדמיינו איזה סודני, גוי גמור, נוצרי, לא יודע מה, סודני, שבא לתל אביב, עובד זר, וגם אמא שלו מגיעה מסודן, לא יודעת מילה בעברית, אבל הוא נהיה ישראלי כזה, מדבר עברית שוטפת, ובחור יפה וחזק, ואיזה לא עלינו שלא נדע, איזה יהודיה תל אביבית, מתאהבת בו, זה מישהי שם מהשכונות, מתאהבת בו ומתחתנת בו, כי הוא כמו ישראלי לכל דבר, מה ההבדל? עכשיו תדמיינו שהוא נפטר, ושאימא שלו מחליטה לחזור לסודן. מישהו מעלה על דעתו שהבחורה הישראלית הזאת תבחר להצמד לאימא הזקנה, שהיא לא מצליחה לתקשר איתה בכלל, ולנסוע לסודן, איפה זה, מה זה, מה זה קשור בכלל לעניין? אני מביא את זה להבדיל אלף אלפי הבדלות, לחדד את גדלותה של רות שבוחרת, שאומרת, ועכשיו תבינו מה היא אומרת פה, ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך, אל תתקשי על זה, כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, כי אין לי סיכוי להתחתן, אני יודעת את זה, אם אני עולה איתך, אבל המניע שלי ימך עמי, ולוקייך אלוקיי, אני מאמינה, אני שייכת לעם הזה, אני בא, באשר תמות ימות ושם אקבר, אני לא אקבר ליד בעלי, כי לא יהיה לי עוד בעל. אם אני בא איתך, שנינו אני אקבר, כמו שתי אלמנות, אחת ליד השנייה. וזה מחזיר אותי חזרה למדרש,
אמר רבי זירא, מגילה זו אין בה לא טומאה ולא טהרה ולא איסור ולא יתר, ולמה נכתבה? אבל יש גם תשובה במדרש. אומר המדרש, ללמדך כמה שכר טוב לגומלי חסדים. המגילה הזו מלמדת אותנו שלבחור בשייכות למדינת ישראל, לבחור בשייכות לעם ישראל, לבחור בחיים של טוב לב ושל מידות ושל חסד ושל ערבות הדדית, לעומת לבחור בכסף ובניקור אחד מהשני. זה מה שהמגילה הזאת. וזה אולי מסביר לנו פסוק מאוד תמוע. כי בפסוק כתוב, ותשוב נעמי, בסוף הפרק שלנו, ורות המואביה, ותשוב, בלשון יחיד, זה הנעמי. ורות המואביה חלתה אמא, השווה, אז מי שווה? זה רות. כי נעמי, פה כתוב ותשוב, אז רות המואביה חלתה אמא, השווה, אבל רות אף פעם לא הייתה בארץ ישראל, איך היא יכולה לשוב? איך היא יכולה לשוב למקום שהיא אף פעם לא הייתה? בוא. אבל התשובה היא שצריך להסתכל לא על רות במובן הביולוגי הגיאוגרפי, אלא על הסיפור השלם, על המעגל השלם. ובמעגל השלם הם רואים איך בועז שופט את רות, הוגד לי את כל אשר עשית ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ומשווים לאברהם, אז רות שווה. היא עושה את ההפך מהמגמה של לוט, ולאחר מכן שהולך מזרחה, ולאחר מכן אלימלך שהולך עוד יותר מזרחה, ושניהם בוחרים. בשפע, גם לסדום כתוב שפע בהתחלה, לפני שיחת השם, והם שניהם יורדים, והיא, וזה אולי הסיבה שבוחרים לקרוא את המגילה הזאת בבוקרו של חג השבועות, לא רק בגלל החסד, אלא בגלל שהיא הייתה פטורה, היא לא הייתה חייבת בתורה בכלל. ואנחנו שמים לנגד אלינו מישהי שהגיעה למדרגה שכזו שבחרה מרצונה החופשי, להצטרף לעם ישראל, להצטרף למדינת ישראל, להצטרף לסיפור של העם היהודי מבחירה גמורה. כל שכן אנחנו שיהודים אנחנו. שוב, איך להגיד דברים, כל אחד והטקט שלו, כל אחד וההבנה שלו, של הקהל שלו. אבל אני חושב שהמדרש פה מסביר הכל, הוא אומר הכל. רבי אליעזר אומר, בועז עשה את שלו. הוא פעל, יהודי פשוט. ורות עשתה את שאלה, גם היא מבחינתה לא הייתה בתוך סיפור שעתיד ייכתב בתנך. סיפור פשוט. ונעמי עשתה את שאלה, אמר הקדוש ברוך הוא, אף אני אעשה את שלי, אני חושב שהמדרש הזה נאמר עליכם, חברים יקרים, להבדיל בינינו לבינם, אבל לא להבדיל. אנחנו עסוקים בשלנו, עסוקים בשליחות שלנו, עסוקים בעשייה שלנו, עסוקים בעוד טלפון לעוד מדריך, בעוד טלפון לעוד חניך או לחניכה, בעוד איזושהי פעילות, כן בזום ולא בזום, ובכל מיני, וקשר עם השכנים, קשר עם הקהילה, עם כל האילוצים, אני משוכנע שהקדוש ברוך הוא מסתכל ואומר, אף אני אעשה את שלי. אני אשלח את ברכתי על שליחותכם, אני אתן את הברכה כדי שהשליחות תתעצם פי כמה וכמה, הקשיים ימשיכו להיות שלא נתבלבל, ואני לא מדבר על הקורונה, יש גם קשיים בלי הקורונה. בסדר, אנחנו חיים בתוך העולם הזה. אבל בתוך העולם הזה מתגלים גם רגעי עוצמה שמי זה עם ישראל, שמי זה העם היהודי, מה יחסיו אחד עם השני. ואני רוצה, לפני שאני אפתח את עצמי לדיון, לסיים בשני דברים, בפסוק. אומר הפסוק בישעיהו, הקשיבו אליי עמי ולאומי אליי האזינו, כי תורה מתי תצא. מה זה תורה מתי תצא? קיבלנו תורה בשבועות. שבועות כבר מאחורינו בזמן ישעיהו הנביא. איך אתה יכול בימי ישעיהו הנביא להגיד, עתיד הקדוש ברוך הוא לתת תורה, הלו, הוא כבר נתן תורה בשבועות. אז רד"ק מבין את זה באופן סוג של גיאוגרפי. אמר רבי אבין בר כהנא, סליחה, זה עוד לפני רד"ק, זה המדרש כמובן, אמר הקדוש ברוך הוא, תורה חדשה, ועוד יותר מזעזע. מה אנחנו רפורמים? תורה חדשה מתי תצא, חידוש תורה, מה פתאום? קיבלנו את התורה בשבועות. עכשיו אני הולך לרד"ק. המלך המשיח יורה העמים ללכת בדרכי השם, וזה יהיה אחר מלחמת גוג. עכשיו, מלחמת גוג ומגוג לא חייב להיות צבאות, יכול להיות כל מיני דברים. אומר רד"ק, אתם כבר קיבלתם תורה, זה לא ישתנה. מה זה תורה מאיתי? תצא לכל העמים. כל העמים יתחילו להבין את האמת של הדרך הישראלית, היהודית, שהם לא כובשים והם לא מושחתים. הסבר יפה. אבל ראיתי הסבר אחר אצל הפחד יצחק. הפחד יצחק זה רבי יצחק קוטנר. היה מגדולי הדור הקודם, היה רבו
של הרב ליכטינשטיין, אם כי הוא עצמו, הפחד יצחק היה שייך לעולם החרדי, אבל היה אדם נאור במובן מסוים, אומר רבי יצחק קוטנר, בפירושו לחג השבועות, אותה התורה עצמה, המצויה עתה בידינו, מדבר עלינו, לא על הגויים, עתידה להתחדש מתוכה, ולהתקיים כתורת חיים, בעולם העומד להתחדש ולהתקיים, כשאין ערלת הלב מופיעה בו כל עיקר. לא מדובר כרגע לגויים, למרות שגם זה יקרה, אלא מדובר על מערכת היחסים שלנו, עם עולמנו היהודי, עם עולמנו הערכי, עם תורתנו, התורה שלנו, כן, היא תתחדש, אנחנו נצליח להסיר את עורלת הלב, בזכות הבלגנים בחוץ. האם זה נאמר גם על דורנו? ייתכן שחלקית זה תלוי הרבה מאוד בנו. אני רוצה לעשות שני דברים. אחד, אם מישהו רוצה לשאול, או על מה שנאמר, או על השליחות, או על חינוך ילדים, או על חינוך בני הגולה, או אינני יודע מה, אז בשמחה אפשר, או אני גם אפתח לכם את המיקרופונים, אפשר או לדבר או לכתוב לי בצ'אט, אני אפתח את הצ'אט. ואם לא, אז אני רק אוסיף עוד נקודה אחת לסיום. אבל קודם כל, אם יש מישהו שרוצה, שלום לכל מי שיצטרף, שלום למשפחת פיש היקרה. עכשיו אני צריך לעבור אחד אחד, אני רואה שליאת הלוי לאחר חצי שעה שניסיון להיכנס לחדר, הצליחה להשתחל פנימה, ברוכה הבאה. וכן לכל שאר החברים. אם מישהו רוצה משהו באיזושהי זירה, אני חושב שנתתי פה שפע של דברים שאפשר לבחור מתוכם, וכל ההקשרים הרלוונטיים הם בהחלט מכוונים. גם לשליחותנו וגם למצבנו הלאומי וכו' וכו' וכו'. נתן לזה דקה אם מישהו רוצה. אם לא, אני אוסיף עוד משהו, ואז אני אבקש מרועי אולי לומר שני משפטי סיום בסוף. אני רק לפני שהרב מתחיל, אני רוצה להגיד לך תודה, כי אני עולה עכשיו לזום עם מקסיקו, אז אני נפעם בשלב הזה. שר כוח. תודה לי. על כל פועלך, בשם כולנו. תודה רבה. אז חברים, אני רוצה לסיים... אני יכולה לשאול שאלה? כן, עדי, בבקשה. אז אני רוצה לשאול לגבי כל העניין הזה של, בגלל שאנחנו פה בבני עקיבא העולמית, ועם העניין הזה של קהילות חול ותפוצות, ומה שהתייחסת לגבי מגילת רות, איך אולי אפשר להגיד, איך אפשר לגעת בנקודה הזאת של הקונפליקט הזה בין לגור בארץ ולהיות עם אחי אנוכי בצרה, לעומת להיות יהודי שומר מצוות, ציוני, שגר בחוץ לארץ ומקיים חיים יהודים מלאים. כלומר, איפה הגישור הזה שאפשר לראות לאור מגילת רות? אני חושב שאנחנו צריכים כל הזמן לעשות חלוקה בין האמת, כפי שאנחנו מבינים אותה, לבין מה אומרים ואיך אומרים, ומצווה לאדם לומר דברים שיכולים להישמע. מצד האמת, היהודים היקרים והאהובים, שאין לי ביקורת אליהם, נמצאים בגולה, הם לא נמצאים בתפוצות. נקודה. האם אני אגיד להם את זה בפנים, מכיוון שזה כל כך רגיש, אז אני אהיה יותר חכם. כן, אני לא יודע איך אני אגיד ומה אני אגיד. אני לא אעמוד על הבמה ואגיד להם את ה-A-word, כן? אבל מצד האמת, אני מאמין שעם ישראל צריך לחזור הביתה. זה ברור. זה כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, חס וחלילה, אבא או אמא בשב, נה זרה. טוב, הם משפיעים שם, מה פתאום? המשפחה רוצה להיות ביחד, ועם ישראל היא משפחה. זה מצד האמת. עכשיו יש שאלה, איך אומרים, מה אומרים, מתי אומרים, באיזה אופן אומרים. אני חושב שרוב מה שאנחנו אומרים הוא דרך החיים עצמם. עכשיו אני הולך ישירות דוח לשאלה שלך. אי אפשר לומר במשפט אחד, הם חיים יהודיים שלמים, אבל הם בחול. זה תרתי דסתרי, בתוך אותו משפט. זה לא. זה כמו להגיד, אני חי חיים משפחה שלמים, רק שאני מנותק ממשפחתי, אני כל המשפחה שמה, ואני בכלא או בשבי או לא יודע איפה, מנותק מאשתי, כן, מהמעגלים הכי קרובים. אבל אני חי חיים משפחה שלמים, אתה לא. עכשיו שוב, אני לא אגיד את זה, אני כרגע מדבר איתך ומדבר איתנו במעגל סגור. ההפוך, חז"ל מלמדים אותנו, שמקיימים מצוות בחוץ לארץ, רק הציבי לך ציונים, כדי שלא נשכח כשנגיע ארץ למה עושים, עד כדי כך, כן?
אז ברור שצריך לקיים מצוות, וברור שצריך לשמור מצוות, אבל העיקר חסר מהספר. העיקר זה להיות שייך לעם הזה, שהולך ומופיע כאומה, בארצה, במדינתה, להיות חלק מהסיפור. מי שגר בחוץ לארץ, הוא באצטדיון, יושב למעלה בסטנד, עם הבירה ביד אחת והפופקורן, אני לא יודע מה, ביד שנייה, אבל אנחנו רוצים לרדת למגרש. זה מדינת ישראל, לכתוב את הפרק הבא בתולדות ישראל, זה חד וחלק. עכשיו, אני אוהב אותם, אני לא שופט אותם, כי יש לו עבודה וכי הבן שלו, אנחנו מכירים את הסיפורים, אתם מכירים את זה יום-יום. הוא בדיוק באמצע התואר הראשון, ובינתיים הוא התחתן, ובינתיים אשתו התחיל התואר הראשון, והוא בינתיים התחיל עבודה, ובינתיים הילד, חכה לפחות שהוא יהיה בגן, ובינתיים ובינתיים ובינתיים, הופכים את מדינת ישראל לבית קברות לעם היהודי, כי כשמתים הולכים להיקבר שם בארץ החיים, שם ליד בית שמש. כן? אתם יודעים כמה יהודים או מחזיקים דירות, או מחזיקים קברים בארץ ישראל? הם מטורף. אז החזון הציוני אף פעם לא היה להקים בית קברות לעם היהודי, במחילה. אלא בית חיים, במובן העמוק, במובן המלא של המילה, ולא רק בגלל שיותר בריא פה, ככה מסתבר, ולא רק בגלל שדווקא הכלכלה, האמנו בזה גם שהכלכלה פה הייתה קשה. בן אדם שותף למשפחה, ושותף לביטוי ייחודה וייעודה. עכשיו, אני חושב שמגילת רות דווקא מקהילה על הסיפור, כי אני לומד מגילת רות, אני לא אומר לכם מה לעשות. וגם כשלומדים מגילת רות, צריך לעשות את זה יותר עדין מאיך שאני עשיתי את זה פה. אגב, זה לא שעשיתי, לקחתי את מגילת רות והלבשתי איזושהי פרשנות מופרכת. לדעתי זה הסיפור. זאת אומרת, זה חזל, והבאתי לכם חזלים, זה לא שעשיתי איזושהי דרשה. זה המשמעות של להתנתק מעם ישראל ולהסתנבר מהשפע בחוץ לארץ. מה שמצחיק זה שהיום גם השפע בארץ, ואנשים עדיין... עכשיו שוב, אני באמת לא בא לשפוט, ואני מבין, ואני פגשתי כל כך הרבה אנשים בכל מיני שליחויות שהייתי, שבאמת הוא עובד בתפקיד בכיר, והוא יעלה ארצה, לא, אף אחד לא יכיר בתעודת רופא שלו, יעשו אותו אחלה, מחליף טיטולים, בלי לזלזל, והוא היה רופא בכיר, וכן הלאה. מצד האמת הוא היה צריך לעלות ארצה ככה, מצד האמת... ככה בנו את המדינה, אנשים שהיו בעלי תפקידים בכירים ברוסיה, או אני לא יודע באיזה מדינות, לפני 120 שנה, הם עזבו הכל, ובאו לפה להיות פועלים פשוטים, ובזכותם אנחנו פה. ומיליון ומשהו יהודים ברחו מרוסיה לפני מלחמת העולם הראשונה, אחרי פרעות בנגב, ומתוך המיליון, 30 אלף היו הבילויים והגיעו ארצה, וכל השאר הלכו, לא יודע, חלקם הגדול כבר התבוללו, ואנחנו כולנו המשך של ה-30 אלף. זאת אומרת, לפעמים המעטים פה, חס וחלילה, וזה קשה להגיד להם, בתוך העם. אני חושב שלנו הסיפור צריך להיות ברור. על לגבי זה, זה ברור שאני פועל מתוך אהבה, ומתוך חום, ומתוך חברות. אני לא מתבלבל במה שאני, אני לא מתנצל על מי שאני. אני המון פעמים נמצא, גם בתוך המדינה, יש לנו, ברוך השם, דיונים, דתיים, חילונים, שמאל, ימין. אני אף פעם לא, אני אומר את זה בעדינות, אני אומר את זה בחיוך. אני אומר את זה בהומור, אבל אני לא מטשטש את עמדותיי, אני לא מאלה שאומרים, כן, אל תדאג, גם אנחנו שומעים מוזיקה לועזית, וגם אנחנו צופים בסדרות בנטפליקס, ואנחנו נורמליים. אנחנו לא נורמליים. אבל אני רוצה להסביר לכם מי... עכשיו, אני שום דבר נגד נטפליקס, כן? גם מוזיקה לועזית, זה לא בדיוק הבעיה הכי גדולה שלנו. אבל אני בא להגיד שלפעמים חלק מהנוער שלנו מרגיש צורך לעזורות כמה הוא לא ישראלי וכמה הוא לא יהודי, ואני לא שמה. אנחנו רוצים, ואנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא בונה עלינו, לשמוע את הכל הקורא, לך לך. ורות שמעה מבחירה גמורה, והיא מציבה לנו אתגר. היא עזבה את כל התרבות שלה, את כל המשפחה שלה, שבטוח הייתה לה שם המשפחה, והיא בחרה במה שהיה נראה לה האמת, והיא הייתה פתורה. אז עכשיו השאלה, עכשיו אני חושב שקצת הקלתי על זה בהתחלה, כשתיארתי את זה כסולם. אמרתי חיים של עלייה. כי גם בחוץ לארץ עדיין אפשר להיות יותר committed, יותר מחויב, יותר קשור, יותר משוייך, ובוודאי גם שירדים מהמטוס מתחילים לעבוד ולא מסיימים לעבוד, אז זה יותר קל, ובלבד שלא יפרשו את דבריי כפתור. כלומר, טוב, אז אני יותר committed פה ואני פטור משם. אני לא יודע אם עניתי לך, אבל התלהבתי מעצמי ונשפחתי. אם עוד מישהו רוצה להתייחס לכל מה שאמרתי. תודה רבה. עוד מישהו? אז אני רוצה לסיים בסרטון קצר שייתכן שראיתם.
אבל זה מסוג הסרטונים ששווה לראות שוב, וזה סרטון שצולם ביום העצמאות בירושלים, כשהכל היה סגור, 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 עכשיו כבר התחיל להיפתח פה, כמו שאתם יודעים, ובואו נחזור חזרה לפה. כן, מה שמתגלה, אגב זה מתגלה בכל העולם, אבל אני רוצה לדבר על ישראל, כתבה מאתמול, אני חושב, על מיליון סיפורים, איך אנשים שהתגייסו ואנשים שפעלו, אגב זאת צרפת, בתמונה, זה אחת הדמויות בכתבה, 21, לא, זה מיום חמישי בערך, זאת צרפתיה, יהודיה, שעלתה ארצה, והופ, התחילה לעבוד ולחלק, אתם רואים, במונית איתה, באוטו איתה, חבילות וכולי וכולי. אני רוצה לצרף, או לסייע לכם רק שנייה, רק נוודא שהמוזיקה דלוק, בסדר. מסיפור אחד שחלק ראו, אבל שווה לראות שוב, בית אבות בירושלים, שהכל בחוץ סגור. ארץ, ארץ תחול אין אב, והשמש לה כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. אתם עוד לא יודעים, אבל תתבגרו יותר, תראו כמה זה היה חשוב היום. תודה רבה. אני רוצה לומר שני משפטי סיום. אחד, דווקא המשפט הלכאורה כל כך פשוט של היהודי המבוגר הזה, אתם עוד לא יודעים מה עשיתם. אני חושב שהרבה פעמים אנחנו עושים מעשה קטן, מדברים עם החניך הזה, מדברים עם השכן הזה בטלפון, בזום. אנחנו לא יודעים, גם אנחנו, להעריך עד כמה כל מעשה נקודתי קטן מצטרף ומצטרף, עד לכדי המדרש והקדוש ברוך הוא רואה ועושה את שלו. זאת הנקודה הראשונה. נקודה, שלוש נקודות. הנקודה השנייה, עצמאות זה לא רק יום העצמאות, אלא זה בחירה להצטרף. להופעתה המחודשת של עצמאות ישראל בדור הזה, ולהיות חלק מהסיפור, להיות חלק מכותבי הסיפור, להיות לא בסטנז, כן, באצטדיון שם, ביציע, אלא לרדת למגרש. והנקודה השלישית, שכל מה שאני אמרתי לגבי חיים של עלייה, וכשהעולים החדשים יורדים מהמטוס, הם לא סיימו את הסיפור, כי אם כן, אז למה יש בני עקיבא ישראל? אלא צריכים להמשיך ולעשות, הוא נכון על כל אחד ואחד מאיתנו, שבעזרת השם נחזור, כל אחד לפי הלוז שלו, השליחות לא הסתיימה. היא לא ממשיכה באותה צורה, אבל היא בוודאי חייבת להימשך, וחייבים לשאול את עצמנו כל יום מחדש, גם בתוך הארץ, איפה לגור באופן שיהיה משמעותי, ואיפה לעבוד באופן שיהיה משמעותי, ובזמני הפנוי מה אני יכול לעשות, כל אחד לפי, יש גם אילוצים, יש כל מיני, צריך לגמור, לא משנה, לא נכנס כרגע לאילוצים. אבל בגדול, העם היהודי לא ייבנה מזה, שאתם כאנשים מופלאים תעשו את השנתיים, שלוש, כל אחד כמו שיעשה שליחות וזהו. ונניח שיבואו לפה חלק מהאנשים, רגע, צריך לא רק לקלוט אותם, אלא צריך יחד איתם לבנות כאן, וואו, לבנות פה מדינת משיח, אין איזה מילים אחרות. וזה אומר שאנחנו כרגע בתחנה מאוד משמעותית, מאוד חשובה בשלב של השליחות, החיים שכל אחד מכם יתחלקו,
זה היה לפני השליחות, זה אחרי. החיים שלכם התחלקו לשני חלקים, או שלושה, שליחות עצמה. כן? לפני השליחות, before, after, כן? ככה זה התחלק, אבל גם באפטר זה לא after party. זה, אנחנו צריכים לחזור לפה, ולהמשיך ביתר סט את שליחותנו, שוב, כל אחד בדרך, באופן, בתחום, אצל אחד זה יותר בא לידי ביטוי במגורים, אצל אחר בעבודה, אצל השלישי בזמן הפנוי, בכל מיני צורות, בכל מיני דרכים, אני לא רומז למשהו מסוים אחד, כי אני חושב שרק מהסך הכולל, נזכה יחדיו כעם ישראל, נסיים את ספירת העומר, ולהגיע להר בית השם. אז תודה רבה, ותודה לאפרת השדכנית, שיהיה רפואה שלמה. וישר כוח לכם, שאתם שם השליחים שכולנו, אני פה מסתלבט בארץ, אבל אתם שליחים שכולנו, וחווים דווקא תקופה, זה קרה במשמרת שלכם, הסיפור הזה של הקורונה, אז כנראה שהקדוש ברוך הוא מאמין שאתם מסוגלים להתמודד ולצמוח למרות, אחרת הוא היה משבץ אתכם בשליחות, לפני שנה, בעוד שנה ככה, סדר את זה אחרת, אז באמת תודה בשם כולם, על שליחותכם בשם כולנו, ובעזרת השם, במהרה, תמשיכו את פועלכם בתנאים קלים יותר, ובתאריך שמתאים לכם, תשובו הנה, ותמשיכו לעבוד קשה. זה האיחול הכי עמוק והכי פשוט שאני יכול לתת. אז בעזרת השם, שיהיה חג שמח, ושלום לכולם. אני רוצה להגיד בשם כל השליחים, וגם בשם החבר'ה מהמזכירות שהצטרפו, רועי היה פה, שרי, תמר, ידי, קודם כל זה היה, לי אישית, אני בטוחה שגם משליחים, אבל אני בטוחה שהם יכתבו את זה אחר כך, אבל לי אישית זה היה, היה מדהים ומעורר השראה. ואני חייבת להגיד תודה לא רק על השיחה עצמה, אלא על התגובה הכל כך חיובית וכל כך מהירה. זאת אומרת, לא הייתי צריכה לנסות לשכנע, אלא רק לדקף את היום והשעה והנושא. זה היה כאילו, זה היה ברור מאליו. אנחנו אנשים פשוטים, אתם בחזית, אנחנו תפקידנו לתמוך. ישר כוח לך וישר כוח לכולכם. אני יורד, אם אתם רוצים להמשיך לקשקש, אז אתם מוזמנים, תראו בנו. שלום לכולם. תודה רבה. שלום, שלום.